תיקו! אחרי 400 מטר, קדטים יצא לדרך. חכה בסוף, תראה מה זה הבן שלך בסוף. נשיג אותו. תחכה בסוף. לא, הנה, הוא לא משיג אותו. ההוא ממכבי תל אביב. הנה, הוא יהיה ראשון, אני אומר לך שהוא יהיה ראשון. אתה תראה אותו, עכשיו הוא נותן הכל. אנחנו מתקרבים אל אין לו אלוהים. המטרים האחרונים. אין לו אלוהים. אתה מכיר את הבן שלך ואין לו אלוהים. הנה, הוא הסתכל עליו אחורה. אל תסתכל, מיכאל. תרוץ חזק. הלאה מעודה! הלאה מיכאל! הלאה! מיכאל, חזק! הלאה מעודה, אתה ראשון! אל תסתכל אחורה, אתה ראשון, חזק! הלאה! אל תסתכל, חזק! מיכאל מעודה בקצר, תוצאה של 51 שניות. הלאה מעודה! מיכאל מעודה, אין בקצר. 61-80. בקצה השני של ריצת 400 מטרים. 61-08, זה שיא חדש שלו. אמרתי לך. שביל מספר 2. הלאה! בועז אייזנברג ממכבי י"ג ריאלי ראשון לציון. זה בסדר שצעקתי לו? בטח. שביל מספר 3, גל יעקובוביץ' מכבי תל אביב. שביל מספר 4, טל סונסינו